יונתן הקטון רץ בבוקר אל הגן, הוא טיפס על העץ, אפרוחים חיפש. אוי ואבוי לו לשובב, חור גדול במכנסיו, הוא טיפס על העץ, אפרוחים חיפש. אוי ואבוי לו לשובב. עושים מסקה בן צנע. לא, רגע, עצור, שנייה, אתם... יעיפו אותנו. אז זה כל פעם מתבלבל. על מה הסרט הזה? מישהו יכול להבין על מה הסרט הזה? זה על מחזה בשם יונתן הקטן. זה מסביר את חייו. לא, רגע, שקט שם ברקע, הוא מדבר. תנו לו רגע לדבר. על מה הסרט? אני מבקש. הוא מתרסק. למה הסרט הזה? רק אם תבינו את הסרט, תבינו את הפסקול. החיפוש שלו אחרי אפרוחים מסמל את אהבת הבצע של האדם. ובמקרה הזה התחברנו לטבע כדי להדגיש את טבעו של האדם להיות עם חמדן. בגלל זה הוא גם עגבניה. כי מה? איך אתה מסביר את זה? כי זה מראה כמה טבעי להיות חמדן. כי כל האדם הרי הוא חמדן. אתה סתם מקשקש. ברור. מה? טוב, אנחנו לא נראה לי שיש טעם לשדר. מי יצפה בזה? אשכרה ילכו לראות את זה? כאילו שאין להם זמן. טוב, הייתה שנה טובה. כן. לא. עופר תלמיד רע. אני תלמיד רע. רע מאוד.